אהלן, עדי גבעת עיגול. אני כאן לדבר על אסטרטגיות מכירה. אני כאן לדבר על הבחירה הנכונה שעשיתי בצומת הנכונה להגיע לקריית אונו. מקריית אונו יצאתי לפרקטיקום בזכות דוקטור גיל אבני מלך ובזכות דוקטור בועז שליט. למדתי לזוז כיסא, וזה בדיוק מה שעשיתי בקריירה המקצועית שלי. בכל התפקידים שניהלתי בתפקידים בכירים בחברות מובילות במשק הישראלי, בעצם יישמתי את האסטרטגיות השונות, והיום אני מלמדת אותם בעצמי. היום אני מובילה אותם בעצמי במגוון ארגונים כמו כל מוביל, כמו מיידן, כמו פרטנר, וגם מחזיקה חברה משל עצמי שבה בעצם אני תומכת בחברות סטארט-אפ, מקימה מערכי מחירות, מלמדת את הסטארט-אפים איך בעצם לבנות מערכי מחירות, איך לגייס את אנשי המחירות הנכונות, איך להטמיע את האסטרטגיות שלמדתי ממש כאן בקריית אונו. אז אשמח שתבואו ואספר לכם all about it. זה מדהים, מנחם, לא יודעת אם תכננתם את זה, אבל רואים פה עכשיו הבדל מהותי בין השוק הטכנולוגי לשוק המסורתי והמוסדי. כי אנחנו די מדברים על דברים דומים, רק שאתה מאלף רגל ואני כל כך בשפה הפשוטה, אבל בסוף זה מדהים, זה מדהים כמה זה דומה. אז אני עדי גבעת עיגול, אני באה מעולם המכירות, השירות והפיתוח עסקי. באתי לדבר איתכם על מודל שהוא שלי, מודל שהוא שלי, אבל הוא מודל גם שאני חושבת שכל אחד צריך אותו. זאת אומרת, אני באה לדבר לא על הארגון ולא על התהליכים, אלא על האנחנו בתוך הארגון, על האנחנו בתוך התהליכים האלה, ואיך אנחנו מפשטים את זה. כמובן שהקורונה, כמו שבועז אמר, היא זאת שנותנת את הבוסט הרציני לדבר הזה. אז המודל הזה הוא נקרא spread out or stay out. אז בעצם, מה זה spread out? כמו שאמרתי, זה לא התוצאה, זה לא הביצועים, זה בעצם החשיבה. איך אנחנו משנים את החשיבה שלנו, ואיך אנחנו עושים את זה הכי מהר, הכי נכון. יש את זה כמה עקרונות. העיקרון הראשון הוא קודם כל relationships, בכל דבר שאני עושה. בכל דבר, גם בעצם החשיבה של לבוא ללמוד כאן בקריית אונו, חשבתי, אמנם הייתי יותר, קצת יותר צעירה, לא הרבה, אבל חשבתי על זה שאיפה יש לי את המינגלין הכי טוב. כאן בקריית אונו באים אנשים שהם כבר בתעשייה, שהם כבר אנשי עסקים, שהם כבר עשו דבר אחד או שניים, ולכן זה המקום לעשות את המינגלין. גם בעולם האישי, גם בחיים האישיים שלי, הבחירות שלי נעשות בהתאם למינגלין ולקשרים שאותם אני מפתחת. למשל, אני עוסקת בתחום הספורט, ורציתי להירשם לקבוצת ריצה. אז אני גרה בפתח תקווה, יכולתי להירשם לקבוצת ריצה בפתח תקווה, אבל לא, החלטתי להירשם לקבוצת ריצה בתל אביב. מי שמכיר תל אביב 100, לדעתי המרצה עובד כאן וגם מרצה בתחום הספורט, נכון? מי שדגן, נכון? למה לקבוצה הזאת? כי שמה יש מינגלין שהוא משמעותי, שמה יש מינגלין שיכול לקדם אותי גם בפן האישי וגם בפן העסקי. אחר כך רציתי לקדם את זה עוד יותר והחלטתי שאני הולכת לעולם הטריאטלון, ובחרתי בקבוצה שהיא קבוצה הכי חזקה בארץ, היא נקראת גולדן טרי, ושם יש את האנשים, שתיים מהן יושבות פה וגם אחת מהן לומדת פה, אנשים איכותיים, אנשים שיכולים לקדם אותי גם בפן העסקי וגם בפן האישי. ובעצם חלק עצום מהמודל הזה שלי הוא קודם כל relationships. הדבר השני הוא ורסטיליות. ורסטיליות שבלעדיה, ושוב אני אומרת, הקורונה, כמו שבועז אמר, היא נותנת לנו את הביתה הזאת, שאנחנו צריכים לעשות את השינוי immediately. אין לנו יותר מדי זמן לחשוב על הדברים. אני מדמה את זה לעולם השחייה. מי ששוחה במים שטוחים יודע שבהתחלה יש את הכניסה לעומק. אחרי שאנחנו שוחים בעומק, אנחנו צריכים לחתוך את ה... בעצם לשחות לרוחב, אוקיי? לאורך הגלים. ולפעמים התזמון של הגלים הוא מגיע הרבה יותר מהר. אנחנו רגילים בחתירה, מי ששוחה חתירה, לרוב נוח לנו להוציא את הראש לכיוון אחד לנשום. אבל מה אנחנו עושים שהכיוון הזה זה בדיוק הכיוון של הגלים, ואין לנו מספיק זמן להוציא את הראש? אנחנו צריכים פתאום ב-no time להסתגל, לסגל את הראש שלנו, להוציא את הראש גם לצד השני. אותו דבר זה מה שקרה לנו עם הקורונה. פתאום בבת אחת היינו צריכים לעשות כל כך הרבה שינויים, ואם אנחנו לא עושים את השינויים האלה, אז אין לנו זכות קיום. בדיוק על זה מדברת השיטה והמודל spread out.
העיקרון הנוסף שיש לו זה הנושא של ה-SWOT בעצם, מודל שכולנו למדנו כאן ממש בקריית אונו. המודל שלי אומר שאנחנו צריכים לשחרר את החולשות שלנו. בזמן שהוא קצוב וקצר, אין לנו זמן להתעסק בחולשות. אין לנו זמן לחשוב רגע איך אנחנו נתמודד איתם. אנחנו צריכים לחזק את החוזקות שלנו. ואם אני מדברת שנייה על עולם המחירות, אני אומרת, בעולם המחירות יש פוטנציאל תמיד. לא משנה איזה משבר, לא משנה מה הסיטואציה, יש פוטנציאל תמיד. ואם אנחנו נגיד, רגע, איך אנחנו לוקחים רק את החוזקות שלנו, ואנחנו מתרכזים רק בחוזקות שלנו, ולא בחולשות שלנו, אנחנו נוכל להתמודד עם זה הרבה יותר מהם. אז בעצם, מה הניסיון העסקי? מה האבולוציה העסקית שלי? עיקרון נוסף לאלה שכבר ציינתי, זה ניצול הזדמנויות. אמרתי לכם, כל דבר שעשיתי בחיי, זה ניצול הזדמנויות. לא תמיד אנחנו ערים לזה שזאת ההזדמנות ואנחנו צריכים לתפוס אותה. אבל באבולוציה העסקית שלי, אני היום שאני מסתכלת אחורה, רואה שהבחירות בצמתים הם בדיוק, היו אלה שקידמו ודחפו, וכל אחד מאיתנו גם כן בטוח יש לו את הסיפור שלו, איך מנצלים את ההזדמנות. אז התחלתי את דרכי העסקית והמקצועית בפרטנר, שעוד הסלולר היה השמנה והסלטה, 15 שנה עבדתי שמה, והתפקיד האחרון ניהלתי את המחלקה האסטרטגית, אחת מהן, של מנהלי תיקי הלקוחות, בעצם כל הלקוחות הגדולים, האסטרטגיים במדינת ישראל שמובילים את המשק, אני ניהלתי את מנהלי תיקי הלקוחות שטיפלו בהם, וככה יצרתי את הקשרים הראשונים, זוכרים דיברתי קודם על קשרים. הקשרים האלה מלווים אותי עד היום. עד היום אני משתמשת בהם ומפתחת ומקדמת את עצמי באמצעות הקשרים האלה. החלטתי לסיים את דרכי בפרטנר והתחלתי לחפש עבודה. מצאתי את עצמי יושבת מול מעסיק אחד, מול מעסיק שני, מול מעסיק שלישי. ואומרת לו, אתה יודע מה, תודה, התפקיד הזה פחות מתאים לי, אבל יש לי מישהו בול בשבילך. ואז עוד תפקיד, אתה יודע מה, תודה, לא אני, יש לי מישהו בול בשבילך. ואז אני קולטת שאני מסדרת לכל החברים שלי את התפקידים הכי שווים ואני נשארת מחוסרת עבודה. אז מה יש לנו פה? ניצול הזדמנויות. כנראה שאם אני לא מצליחה למצוא עבודה, אבל מצליחה לסדר לכולם עבודה, אז כנראה שזה הייעוד שלי. ככה הפכתי להיות הדהנטרית. ובמשך שנה וחצי עשיתי את התפקיד הזה. קרה לי הדבר בדיוק הפוך. אני מגיעה לחברה לעשות השמה, ואני מוצאת את עצמי, מוכרת את התפקיד למועמדים אחרים, אבל אני אומרת, שנייה, התפקיד הזה זה בול אני. בול אני. וככה הגעתי להיות מנהלת השירות הארצי במרצדס, בחברת קולמוביל. שם עשיתי את התפקיד במשך 3.5 שנים, שהמהות של התפקיד הוא שירות. אבל מה שהיה חשוב לחברה זה מחירות. אז הבנתי שכדי להתקדם ולהתפתח, אני צריכה בתוך השירות גם למצוא את הדרך לעשות מחירות, שאנחנו תכף נעמיק בזה ונספר על זה. בשיא הקורונה, אחרי שכבר הצלחתי לייצר מחירות והכל במסגרת השירות במרצדס, להגדיל את המחירות, אני מחליטה שאני רוצה להתמקד בפוקל פוינט במחירות, ואני עוברת לחברת מי עדן, שם אני מנהלת את המחירות, פיתוח עסקי וסחר, של זרוע הקפה בקבוצת מי עדן, שבעצם עוסקת ביבוא של מכונות קפה ושל קפה בין האיכותיים בארץ. אחת ה... שוב, כמו שאמרתי, ניצול הזדמנויות, קפיצת המדרגות שעשיתי היא בזכות הבחירה שנתן לי דוקטור גיל אבנימלך, אני מתארת לעצמי שרובכם עברתם את זה, לא כולכם, זה האם בסוף התואר לעשות עבודה או לעשות פרקטיקום. גיל המליץ לי ללכת לעשות פרקטיקום בחברה שנקראת, זה לא חברה, סליחה, חממת סטארט-אפים שנקראת הבננה. שם מצאתי את עצמי יושבת, בדיוק כמו שמנחם סיפר קודם, יושבת ובונה תוכניות עסקיות לסטארט-אפים. מה לי ולבניית תוכניות אסטרטגיות? מה לי ולבנות מערכי מחירות? מה לי ולהגיד להם איזה אנשי מחירות הם צריכים? אבל מסתבר שבזכות זה שהוא נתן לי את ההזדמנות הזאת והפגיש אותי עם הסטארט-אפ, כי בחיים לא הייתי מגיעה לסטארט-אפים האלה, אני באה מהעולם המסורתי. בזכות הפרקטיקום ובזכות ההחלטה הנכונה בצומת הזאת, מצאתי שיש לי כישרון ויכולת ללמד סטארט-אפים איך לעשות מחירות. מצאתי שיש לי את היתרון איך לבנות מערכי מחירות. מצאתי שיש לי יכולת, למרות שאני באה מהעולם המסורתי ומהמוצרים הפשוטים, so called, לדבר עם הסטארט-אפים, חצי ממה שאמרת לא הבנתי בכלל, זה מילים כל כך גבוהות, אבל מצאתי שבסוף יש את המוחות ויש את מי שמלמד אותם איך להתחבר לשאר הדברים.
וזה בזכות הצומת הזאת וניצול ההזדמנות שהייתה לי פה ממש בקריית אונו, ותודה לגיל. אז לספר קצת על ה-spread out, על אותו מודל, אני אשתמש בשתי דוגמאות ששתיהן קרו בקורונה, כי אני מזכירה לכם שהייתי גם בכל מוביל וגם במי עדן, בתקופה של השיא, ממש בתקופת השיא של הקורונה. אני לוקחת שני מוצרים, רכבי יוקרה וקפה, שמה משותף לשני המוצרים האלה. נכון, הם סמל סטטוס, נכון, הם מוצרי צריכה, ונכון שהם מנעת החיים. אבל שני המוצרים האלה הם מוצרים שנו מטר וואט, לא משנה כמה סגרו אותנו, לא משנה כמה לא הייתה לנו אפשרות, שני המוצרים האלה המשיכו להיות מוצרים מאוד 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 מבוקשים. וגם בתקופת הקורונה היה פוטנציאל מחירות כמו שסיפרתי לכם קודם. אממה, איך משנים? מה עושים? כי הרי אנחנו סגורים. אם נלך שנייה רגע ל-2018, אנחנו נראה כמה המוצרים האלה היו מבוקשים לפני הקורונה. ב-2018 היה שיא של רכישת רכבי יוקרה במדינת ישראל. למה? כי אנחנו ישראלים אוהבים לנסוע בהכי טוב, אוהבים להתפנק, אוהבים להקצות את הכסף שלנו לדברים הכי שווים. אותו דבר בעולם הקפה. אני בטוחה שכמעט, בוא נגיד 90% מהאנשים שיושבים פה, בדרך יצאו יותר מוקדם מהבית לעבודה ויקנו להם את הקפה השווה עם הקצת והזה כמו שאוהבים, כי אנחנו אוהבים להתפנק. ולכן דרישה לקפה לא צריך להתאמץ בכלל. השוק העסקי, מחירות הקפה, מחזיקות בעצם 70% בעולם העסקי. למה? כי כל החברות מבינות שהן צריכות להשקיע בעובדים שלהן. ולכן ברוב המשרדים שאתם עובדים יש להם מכונות קפה הכי טובות עם הקפה הכי טוב. עכשיו, למה אני מספרת לכם על כל זה? כי ברגע שסגרו אותנו, מה קרה? פתאום אלה שמוכרים קפה, שאנשים עמדו אצלהם בתור, אין להם אפשרות למכור קפה. המשרדים סגורים, השוק העסקי קרס. אולמות התצוגה של היוקרה, שבעצם אנשי המחירות שם רגילים שהלקוחות מגיעים אליהם, הם לא יושבים, הם לא זזים מהמקום הנוח שלהם, פתאום הם סגורים ואין אפשרות למכור. כל העסקים סגורים זה משהו שאתם מכירים מהעולמות שלכם. אנחנו מבינים שיש פה מהפך, ואנחנו מבינים שבנוסף לזה שכל העסקים סגורים, גם יש קושי מאוד גדול בלייבא סחורה. יש בעיה של ההובלה, יש בעיה שהמפעלים סגורים, לא מייצרים מכוניות, אני לא יודעת כמה מכם מנסים לרכוש מכוניות, נורא נורא קשה. היום בכלל, כל מוצרים, גם אופניים קשה לרכוש גם, כי אין, המפעלים היו סגורים ואף אחד לא ייצר. אז בעצם יש לנו גם את הקושי בסחורה, וגם את הקושי של אנחנו בעצם צריכים לחשוב אחרת. אנחנו בעצם, בדיוק כמו שבועז מדבר בספר שלו, צריכים לזוז כיסא. בגלל שאם אנחנו לא נעשה שינוי בתפיסה שלנו, החברה פשוט, זה לא משנה אם זה בתחום הרכבי יוקרה או בתחום הקפה, אם לא נעשה את השינוי, לא יהיה לנו סיכוי לשרוד בתקופה הזאת. אנחנו חווים שינוי מגמה בקצב מטאורי. זה אומר שאנחנו, הצרכנים הישראלים המפונקים, רוצים בעצם לצרוך את הקפה בבית. אם אין קפה, אנחנו נביא אותו הביתה. כולכם בטח חוויתם את זה. רציתם מכונות טובות, רציתם קפה טוב בבית. ואנחנו מבינים שגם ברכבים, הלקוחות ממשיכים לדרוש את הרכבים היקרים האלה, ממשיכים לרצות. וכל מה שאנחנו צריכים להבין, שזה אותו לקוח, השיטה היא שונה. אז מה עשינו ברכבי היוקרה? הבנו שהלקוחות ממשיכים לנסוע, כי היה עוד אפשר לנסוע כמה קילומטרים, אבל לא יכולנו להביא אותם לאולמות. אז איפה הם כן נמצאים? הם נמצאים במוסך. עשינו שיתופי פעולה עם מוסכים, העמדנו רכבי יוקרה במוסכים, אותו לקוח הגיע במקום לאולמות היוקרה, הגיע למוסך, ואנחנו המשכנו לעשות את המחירות. אותו לקוח שינוי תפיסה, בדיוק כמו במודל הפרפר. זאת אומרת שאם אנחנו מנתחים נכון ומבינים מה הצורך של הלקוח, אנחנו רק משנים את המודל כדי להמשיך למכור. אופציות המחירה קיימות תמיד, כמו שאמרתי קודם. לא משנה מה הסיטואציה, יש אופציה למכור. פשוט צריך להסתכל על זה בזווית אחרת. נכון שאין כוח אדם, כוח אדם יושב בבית. ונכון ששיטת המחירה חייבת להשתנות. ונכון שצריך לעשות התאמה של תרגות מחדש. והזמן קצר, אף אחד לא יודע כמה זמן יהיה לנו פה לעשות את השינוי. ולכן אנחנו מבינים שאי אפשר לגייס כוח אדם שמתאים למחירות השוק הפרטי, ואי אפשר לעשות פלטפורמות חדשות של מחירה, צריך לעשות את השינוי immediately.
וזה המשמעות של spread out. אנחנו צריכים לגייס פשוט אנשים שכן יודעים. אנחנו צריכים להבין מה הדרך לשוק הפרטי שכן כבר קיים, הכלים האלה נמצאים. לצורך העניין, מוקד חיצוני זה משהו שקיים. אנחנו פשוט האמנו בשיטות של מחירה, שבעצם רק אנחנו עושים את המחירה, התמחות, ולא התמקדנו במחירות שמישהו אחר יעשה לנו. פתאום אנחנו צריכים לעבוד, אני לא יודעת מי פה עובד עם השוק הקמעונאי, אבל קל זה לא. אנחנו לא יודעים למכור עם שוק קמעונאי. פתאום אנחנו מבינים שלנו אין מכונות, אבל יש לנו קפה, אז אנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה. אבל רגע, מי יעזור לנו לעשות את הקשרים האלה כל כך מהר? צריך להשתמש פה באפילייטס. אפילייטס, שותפים עסקיים, שהם יעשו לנו את הקשר. אבל איך מגיעים לאפילייטס האלה שאין כנסים, אין פגישות? איך מגיעים אליהם? צריך בעצם to go back to basic. לא יודעת אם חוויתם את זה או שכבר 6 בערב זה לא השעות שלכם. לפני יומיים, ב-6 בערב, אין רשתות חברתיות. סוף העולם הגיע. איך אני יודעת מה קורה בבית ספר? איך אני יודעת מה קורה בקבוצה שלי? יש אימון, אין אימון? איך אני מייצרת ביזנס? אין רשתות חברתיות. אוי אוי אוי. אבל מה יש? יש אס-אמס. פתאום אני נזכרת שפעם, go back to basic, היינו עובדים עם אס-אמס, ובכלל היינו מדברים בטלפון. זה בכלל עילוי להתחיל לדבר עם אנשים. שכחנו איך הקול שלהם נשמע. go back to basic. ומי שעשה עבודה מדהימה, אני לא יודעת אם יצא לכם, אבל זו דוגמה קלאסית של ניצול הזדמנויות, זה חברת טובו. שפתאום הבינו, רגע, אין רשתות, יש רק אס-אמס. בוא נמשוך שנייה את הלקוחות עם אס-אמס, ותראו איזה עבודה מדהימה הם עשו. הם אמרו, רגע, אם אין רשתות חברתיות, אולי ניפגש, אולי ניפגש בבר, ואז הם הוציאו את הפרסומת המדהימה הזאת, הם אמרו, זה לא אנחנו עשינו, אבל אם כבר זה קרה, אז למה לא תצאו לשתות איזה טובורג עם חברים שלכם? גאוני. ניצאו להזדמנויות מטורף. אז אם אין כנסים ואין פגישות, אז מה יש? הרי אנחנו לא נולדנו אתמול, יש לנו עבר. בואו, let's go back to basic, וננסה לנצל את הקשרים שלנו. הרי במהלך הדרך אספנו קשרים. אם אני מסתכלת על עצמי, אני אשת עסקים, אני טריאטלטית, אני נהנתנית, זה אומר שבמהלך השנים שאני חיה, אספתי קשרים. ואולי בתוך הקשרים האלה, יש אפילייטס שיחברו אותי לרשת הקמעונאית, אולי יש מי שיחבר אותי למוקד חיצוני, וככה אני אוכל לעשות את הדברים הרבה יותר מהר, ורסטיליות. וזה באמת מה שעשיתי. בזכות זה שיש לי רשת של קשרים, שלכל אחד מכם יש, כולנו היינו בצבא, היינו בשירות לאומי, היינו בתיכון, היינו בקריית אונו, יש לנו קשרים. פשוט שנייה רגע, צריך to go back to basic, ולמצוא את אותם קשרים האלה. ובזכות הקשרים האלה, יצר קשר, עם מפיצים שחיברו אותנו in no time לרשתות גדולות והתחלנו למכור את המכונות דרך שם. יצרנו קשר למוקד חיצוני, במקום ללמד את האנשים שלנו שיודעים לדבר עם שוק עסקי, יש מוקדים פרטיים שזאת המיומנות שלהם. התחלנו למכור מכונות דרך מוקדים חיצוניים שכבר מיומנים. זאת אומרת שאת כל האנרגיות שלנו היינו, השתמשנו בעצם באפילייטס, ונכון שהרווחים הם פחות, כי אנחנו חולקים את הרווחים שלנו יחד איתם, אבל אנחנו מצליחים למכור כמות גדולה יותר. ועזבו למכור, מצליחים לשרוד בתקופה הפסיכית הזאת. אז, אמרנו, השוק היום כבר לא בנוי לשיטת ההתמחות. המודל של spread out מדבר על זה שאנחנו רגע יוצאים מזה שאנחנו המומחים, ואנחנו הקנאים למוצר שלנו. אם יש לנו מוצר טוב, ואם יש לנו רעיון מצוין, על מנת גם לשרוד בתקופה הזאת, גם לעשות את השינוי תפיסה, וכמובן להשתמש בחוזקות וכל מה שדיברנו קודם, אנחנו חייבים to spread it out. עכשיו סיפרתי לכם על זה שהבחירות שלי במהלך הדרך בבננה, הבחירות שלי במהלך הדרך בקבוצה, תראו כמה אנשים יש פה וזה רק חצי מהתמונה, כן? קבוצה של 200 איש. בזכות ה-200 איש האלה, סגרתי את התקופה הזאת. בזכות ה-200 איש האלה הצלחתי לשמור על החברות שלי ולהמשיך לעשות מחירות. בזכות הקונקשנז האלה, וכמו שאמרתי, זה אחד מהדברים הכי חשובים, וכל אחד מאיתנו יש לנו את הקונקשנז האלה. spread it out or stay out. ואם מעניין אתכם כמה כסף זה, כי הרי הבטחתי לכם, לא מדברים על מספרים, אז פשוט תדמיינו, 100 מחירות בשנה כפול 500,000 שקל. תודה רבה לכם.